האיש הזה שכולנו מכירים עמד עם $7 בכיס. היום הוא שווה $900 מיליון. זה הסיפור של דה רוק. היום במיליונר, אנחנו נגלה איך דה רוק מבזבז את המיליונים שלו. דוויין ג'ונסון לא תמיד היה דה רוק. הוא רצה להיות שחקן פוטבול. הוא קיבל מלגה לאוניברסיטת מיאמי, זכה באליפות לאומית, ובסוף לא נבחר ב-NFL. הוא ניסה את מזלו בקנדה, פוטר אחרי עונה אחת, וחזר הביתה עם $7 בארנק. בלי אפשרות אחרת, הוא פנה להיאבקות. ב-1996 הוא חתם עם WWE. בהתחלה הקהל שנא אותו. אז הוא הפך לרע. יצר את דמות The Rock, המתאבק הכי שחצן בתוכנית. הסיסמאות שלו, Can you smell what the rock is cooking? הפכו לחלק מהתרבות הפופולרית. אנשים אהבו אותו, שנאו אותו, ורצו לראות אותו בכל מקרה. זה הכי חשוב. הוא זכה באליפות 8 פעמים, ובשנת 2013 הרוויח מה-WWE לפי הערכות $5 מיליון בשנה אחת בלבד. אבל הנה המהלך העסקי הכי חכם שהוא עשה לאחרונה. במשך 20 שנה, השם דה רוק היה שייך טכנית ל-WWE. ב-2024, דה רוק קיבל רשמית את הבעלות המלאה על השם שלו. מה זה אומר? שכל שקל שנכנס ממשחקי וידאו או שידורים חוזרים שמשתמשים בשם דה רוק, הולך היום ישירות אליו. השם הזה מוערך במיליונים. אבל ה-WWE היה רק ההתחלה. מה שקרה אחר כך שינה את כל חייו. בשנת 2001 הוא הופיע בתפקיד קטן בסרט חזרת המומיה. המפיקים ראו אותו ומיד הציעו לו סרט שלם, מלך העקרבים. השכר? $5.5 מיליון. שיא גינס, הכי הרבה שאי פעם שילמו לשחקן ראשי בסיוטו הראשון. ומשם זה רק עלה. על הסרט הודעה אדומה בנטפליקס שילמו לו מעל $30 מיליון. על מהיר ועצבני, $20 מיליון. כשהשחקנים האחרים לצידו קיבלו פחות מחצי מזה. ועל רד 1 ב-2024, לפי דיווחים, $50 מיליון. 50 מיליון על סרט אחד. זה אחד התשלומים הכי גבוהים בהיסטוריה של הוליווד. בשנת 2018 הוא הרוויח $125 מיליון בשנה אחת, ונבחר לשחקן הכי מרוויח בעולם. הסרטים שלו הכניסו לקופות ברחבי העולם מעל $14.9 מיליארד, סך הכל. ומשהו קטן שמעט יודעים, הוא לא רק מקבל משכורת, הוא לוקח אחוזים מהסרט, אבל הסרטים הם לא מה שהופך אותו מיליארדר. מה שמביא אותו לשם הוא דבר אחד ספציפי, ואתם לא תנחשו. אינסטגרם. 390 מיליון עוקבים באינסטגרם. לפי הערכות, פוסט אחד שלו שווה $1,700,000. פוסט אחד. ולפי מה שהוא עצמו סיפר לפורבס, על כל סרט שהוא מוציא הוא מקבל שכר נפרד רק עבור הקידום ברשתות, בסביבות $4 מיליון. בשנת 2020, בזמן שכל העולם היה בסגר, הוא השיק מותג טקילה בשם טרמנה. אנשים צחקו, עוד סלב עם בקבוק. תוך 3 שנים היא הפכה לאחד ממותגי הטקילה הצומחים הכי מהר בעולם. שווי החברה מוערך כיום $2 מיליארד, ולדה רוק יש בה לפי הערכות כ-30-40%. החלק שלו לבד שווה על הנייר בין $600 מיליון ל-$800 מיליון. ג'ורג' קלוני מכר את מותג הטקילה שלו תמורת $1 מיליארד. אם דה רוק יעשה אותו דבר, הוא הופך למיליארדר ביום אחד. בנוסף, קו מוצרים משלו עם אנדר ארמור בשם פרויקט רוק, משקה אנרגיה זואה שהוא בעלים שלו. ובינואר 2024 הוא הצטרף ל-TKO, החברה של WWE ו-UFC, וקיבל מענק מניות בשווי $30 מיליון. כדי לנהל אימפריה כזו, דה רוק לא יכול לחכות בתור לבידוק ביטחוני. הוא מחזיק באחד המטוסים הפרטיים המפוארים והמהירים בעולם, בשווי של $65 מיליון. המטוס הזה הוא משרד מעופף עם 4 אזורי מגורים, מטבח שף ומושבי אור שנפתחים למיטות. התענוג הזה עולה לו בערך $3 מיליון בשנה רק על דלק ותחזוקה. אבל בשבילי שכל דקה שלו שווה $אלפי, זה כנראה בזבוז מאוד משתלם. אוקיי, עכשיו לחלק שכולם חיכו לו. הבית הראשי שלו נמצא בברברלי פארקס, לוס אנג'לס. הוא קנה אותו ב-2021 תמורת כמעט $28 מיליון. 6 חדרי שינה, 12 חדרי שירותים, מגרש טניס, מגרש בייסבול, בריכה פנימית ובריכה חיצונית, אולפן מוזיקה, קולנוע ביתי וחדר כושר מלא. השכנים שלו? דנזל וושינגטון וסופיה ורגרה. לא רע לשכונה. אבל לפני הבית הזה הייתה לו אחוזה בפלורידה שאותה הוא קנה ב$9.5 מיליון, שיפץ אותה בעוד $1 מיליון ומכר אחרי כמה שנים ברווח. הוא גם קנה חווה בווירג'יניה תמורת $12 מיליון, עם 7 חדרי שינה, מתקן לרכיבה על סוסים ונוף להרים. ואז יש את הדבר שהכי מרגש בדה רוק. הוא קנה לאמא שלו בית. תמורת $3.5 מיליון, ובתוך הבית יש חדר שהוא קרא לו חדר הסמקדאון.
עמוס במזכורות מהקריירה שלו בהיאבקות. הוא בנה לאמא שלו מוזיאון לחייו. מאחורי כל אימפריה של $1 מיליארד עומד עוגן יציב, ועבור דוויין מדובר באשתו, לורן האשיאן. השניים הכירו ב-2007 על סט צילומים. דה רוק היה בנקודת שפל אישית, ומאז היא הפכה לשותפה הכי חשובה שלו. לורן היא לא רק אשתו של, היא זמרת ויוצרת מוכשרת בזכות עצמה, שמעדיפה להישאר רחוק מאור הזרקורים. החתונה שלהם ב-2019 הייתה בדיוק מה שהייתם מצפים ממיליונר שמחפש שקט. טקס פרטי ואינטימי בזריחה על חוף הים בהוואי, בלי פפרצי ובלי רעש, כשדה רוק לובש חליפה של רלף לורן שנתפרה במיוחד עבורו. דה רוק מרבה להגיד שלורן היא זו שמאפשרת לו לצאת לקרב בכל בוקר ב-4 לפנות בוקר, כי הוא יודע שהבית שלו מלא באהבה ובשקט נפשי. אבל הבתים הם לא הדבר הכי מטורף שהוא קונה. החנייה שלו היא סיפור בפני עצמו. יש לו רולס רויס ריף, מנוע V12 עם 950 כוחות סוס, במחיר של $330,000. יש לו הנסי ולוסי רפטור בכמעט $200,000. ואז יש את פגני ויירה, אחת המכוניות הנדירות בעולם. אבל הסיפור הכי מצחיק הוא עם הפרארי לפרארי, מכונית בשווי $1.5 מיליון. הוא קנה אותה ולא הצליח להיכנס, הוא פשוט גדול מדי. המכונית נמכרה. $1.5 מיליון על רכב שהוא ישב בו פעם אחת. המכונית האהובה עליו באמת? פורד F150 בהתאמה אישית. שחורה עם גלגלים ענקיים. המחיר שלה לא משתווה בכלל לשאר הרכבים בחנייה שלו, אבל היא חד משמעית המועדפת עליו. ב-2015 הוא קנה לדוד שלו, המתאבק טונגה פיפיטה, עותק מדויק של אותה F150, בשווי $60,000 כמתנת תודה. וב-2018 הוא עשה אותו דבר לאיש הפעלולים שלו, שהוא גם בן דודו, אחרי 17 שנות עבודה ביחד. ואם חשבתם שהסטייל שלו נעצר בגלגלים, כדאי שתסתכלו לו על כף היד. דה רוק מחזיק אוסף שעונים מטורף שכולל דגמים נדירים של רולקס, פנראי ו-IWC. השעון האהוב עליו הוא הפרוסטד גולד של אודמר פיגה, ששווה לבדו מעל $100,000. לכל שעון באוסף שלו יש משמעות. הוא קונה שעון חדש ויקר בסיום של כל צילום סרט גדול, כסמל להצלחה של הפרויקט. ועכשיו לחלק שאי אפשר לפספס. כי לדה רוק יש מערכת יחסים עם אוכל שאין לה מתחרים. בימים רגילים, דה רוק אוכל לפי הערכות כ-5,000 קלוריות ביום, מפוזרות על 6 עד 7 ארוחות. עוף, בשר, אורז, ביצים, כל יום, בלי יוצא מן הכלל. לפי הערכות הוא מוציא כ-$150,000 בשנה רק על אוכל. כי כשיש לך שפים פרטיים שמכינים לך 6 ארוחות ביום, זה עולה כסף, והרבה. אבל פעם בשבוע, צ'יט דיי. היום הזה של דה רוק הפך לאגדה אינטרנטית. בסרטון ויראלי אחד הוא חשף מה הוא אכל ביום אחד. יותר מ10 פנקיקים בבוקר, פיצות ו200 עוגיות שוקולד צ'יפס. ביום אחד. בן אדם אחד. אנשים ניסו לחקות אותו ופרסמו סרטונים, ורובם לא הצליחו. דה רוק לא הולך לחדר כושר כמו כולם. הוא בנה בבית שלו חדר כושר פרטי שעלה $300,000. הוא קם כל בוקר ב-4 לפנות בוקר. כל בוקר. ומצלם את עצמו כדי שאף אחד לא יאמר שהוא משקר. האימון נמשך בין שעה לשעה וחצי, לפני שכולנו בכלל פתחנו עין. זוכרים שהוא התחיל עם $7 כי נכשל בפוטבול? ב-2020 דה רוק סגר מעגל בצורה הכי מיליונרית שיש. הוא קנה את ליגת ה-XFL, ליגת פוטבול שפשטה רגל, תמורת $15 מיליון. בזמן שאחרים ראו כישלון, הוא ראה הזדמנות לבנות ליגת ספורט משלו. היום הליגה הזו משדרת ברשתות הגדולות ביותר בארצות הברית, ומוכיחה שדה רוק כבר מזמן לא רק שחקן, הוא הבעלים של המגרש. דה רוק ידוע כאחד האנשים הכי נדיבים בהוליווד, לא רק למשפחה, גם לאנשים שעובדים איתו, לצוות, לאיש הפעלולים ולעוזרים שלו. הוא בנה לאמא שלו בית, הוא קנה לדוד שלו ולבן דודו מכוניות, הוא תרם לעשרות ארגוני צדקה, ובשנת 2006 הוא הקים קרן משלו שעובדת עם ילדים בעלי מוגבלויות, עוזרת להם בכושר, בתזונה ובביטחון עצמי. יש גם סיפור אחד שממש מספר עליו הכל. בצילומי מלך העקרבים הוא בטעות הקה שחקן בשם מייקל קלארק דנקן ישר בפנים. מה הוא עשה? קנה לו רולקס מותאם אישית כסליחה. בדיעבד אמר בצחוק בריאיון, שמתי לב שאחרי שיצא הסיפור, שחקנים על הסט התחילו להתקרב אליי קצת יותר מדי. הוא עדיין לא מיליארדר רשמי, אבל ברגע שיחליט למכור את הטקילה, הוא יהיה. ועד אז הוא קם ב-4 בבוקר, מנהל אימפריה, ומוציא כסף בדיוק כמו שמצופה מאיש עם $900 מיליון. לא רע למי שהתחיל עם $7.